גורי. אנחנו נייצג אותך מעכשיו. החיים שלך עומדים להשתנות. אמא שלך. הבן שלך בדרך להיות הכוכב של באר שבע. אני יפה אלייך, אין ילד. אוקיי, אוקיי, הבנתי אותך. אם אני יודעת לעצמי, אני אשאר תקוע בשכונה עם הצרות של אמא ואבא וכל הזיוני מוח. חרמת! סגורי אימפריה, עונה חדשה, החל מ3 בפברואר. הוט, טלוויזיה מקורית באמת.